הם הגיעו היום לתחנת המשטרה בזה אחר זה להגיש תלונה נגד הגננת, מי שהייתה אמורה לשמור מכל משמר על הילדים שלהם בגן השפתי, גן טרום חובה, המשתייך לחינוך המיוחד ומאכלס ילדים חסרי ישע, בעלי לקויות בדיבור ובהבעה. הילד שלנו זה לא ילד שמדבר. מהדיווחים שקיבלנו, רק ככה נודע לנו שבאמת דברים קרו. לפני כמה ימים נקראו הוריהם של 4 ילדים מתוך 9 הילדים בגן המיוחד למועצה המקומית בזיכרון יעקב. היא קראה לה באופן מגמתי בשמות גנאי, היא מנעה ממנה לקבל כל מיני דברים שיש בגן כגון צעצועים, משחקים, בטענה שהיא מספרת דברים, בטענה שהיא שטינקרית, וכך הייתה בעצם גורמת לה לתחושת הפחד שאסור לשתף. זה היה על אופי האכילה שלהם, זה ילדים בגן שפתי, זה ילדים עם צרכים מיוחדים, שלא אוכלים עם סכין ומזלג, ולא אוכלים בצורה הכי נקייה שיש, והם זקוקים לתמיכה, וההפך, הם קיבלו השפלות על איך שהם אוכלים. ההתעללות הייתה מילולית, קריאה לילדים בשמות גנאי וגם ענישה במניעת אוכל ועמדת ילד עם הפנים לקיר כשהוא ממרר בבכי. כך חשפו בפני משרד החינוך 2 מעובדות הגן רק לקראת תום שנת הלימודים. ההורים חוששים שמדובר בהתנהלות שנמשכה זמן ארוך. היה כנראה מתחילת השנה איזה תהליך של קורה משהו בגן, ומישהו החליט שבסוף שנה הוא מתפוצץ עם זה, לא יודעים מתי, לא יודעים למה. לנו לא נותנים לחקור, לא נותנים לדעת, נותנים לנו פיסת מידע קטנה, וממנה אנחנו צריכים לקשר את הכל. היינו באים לקחת את הילדה מהגן, הייתה הצגה שלמה של הגננת שהיה יום נהדר, והיה יום טוב, והיה יום נפלא. מתוסכלת שלא ראיתי. כועסת על עצמי. הגן הזה זה גן שיש בו צוות פארה רפואי. איפה היה הצוות שנמצא ומטפל בילדים? לכאן חדשות נודע שעם קבלת התלונה במשרד החינוך הוחלט על הצוות גננת מלווה לגננת החשודה בהתעללות, ורק בשבוע האחרון היא הושעתה מעבודתה. היא כבר לא שמה משבוע האחרון. בטח שעשו סדר ובדיקה מחדש כל הגורמים המטפלים. מהמועצה המקומית זיכרון יעקב נמסר בתגובה, עם קבלת הדיווח ממשרד החינוך, עובדת סוציאלית לחוק הנוער מהמחלקה לשירותים חברתיים ומנהלת מחלקת החינוך של המועצה זימנו לאלתר את הורי הגן לשיחה, והאירוע דווח לרשויות המוסמכות כולל למשטרת ישראל.